אריסן עולה על הבמה ומתחיל לנגן סולו. הצלילים שלו פשוט כישפו אותי. היו עליו הרבה אגדות, הוא היה ממש אליל. ידענו שאריס הוא לא יהודי, אבל הוא היה כל כך ישראלי, הוא אימץ אותנו, הוא אימץ את ישראל, הוא אימץ את הישראליות. חייכן עם החיוך המקסים הזה שלו, עם העדינות הזאת, אבל לא שהיא לא מסוכנת, היה שם משהו בהחלט חזק הוא היה מסתורי, הוא היה איש מסתורי מאוד בעיניי. קצת מפליא אותי שיש לו מצבה כל כך קטנה וכל כך לא משמעותית בשביל אדם מפורסם ואומן מאוד גדול כמו אריסן. Με στο μαχάλα πέφτει κουμπουριά, οι σεντεκίδες χορεύουν στο δελιπάγια. אני באופן אישי לא מאמין שאריס מת. לא מאמין שהוא נפטר, מה זאת אומרת? התקפת לב, שרפו את הגופה שלו, אין גופה, אין ראיות, מה זה כמו סרט של היצ'קוק. הוא שכב בתוך ארון כזה, מעץ, פשוט. ώσπου να ελευθερωθούμε από το γετάγια. נגעתי בו. Παλικαριά ένα και ένα σαβαριά και ντυμένα και χρυσακουδιά. אני מאמינה שהוא חי. Στα χεριά και στο στόμα τα μαχαιριά. אתה מראה את הסרט הזה לפני שאתה מוצא אותו, עקב הסרט הוא יגיע אליך. Γεια σας ρε παιδιά, γεια σας ρε παιδιά. התעלומה של אריסן מתחילה בקלמטה. זה הבית שבו אריס גדל בעוני תחת הכיבוש הנאצי, וזאת כנסיית היפפנטי, שבה התבילו אותו לנצרות בשנת 1940 בשם אריסטוד סייסנס. All the family came here in Athens when at least Aris was 8 years old. Aris studied just elementary school, and as my mother told me, he was, since his childhood, always holding a music organ, whatever was available. But it doesn't seem that the parents really appreciated the music. Μαντουμπάλα, αγάπη γλυκιά μου. When Aris was 16, he used to play here in Plaka in some taverns. Somebody came from Israel, a manager, here in Athens, trying to find someone to take him in Israel as a singer. And they took him. And they took him. 1957, על אונייה בדרך לישראל, אריסטוד סייסנס מוחק את השם שנתנו לו הוריו ומחליף אותו במשהו שנשמע כמו שם של כוכב בינלאומי.
אריסן. לפני הרבה שנים הכרתי בחורה אחת, והיא באה לארץ בתור עולה חדשה. זאת הסיבה שבאתי לארץ. אחרי שראיתי שהבחורה הייתה כבר מאורסת עם מישהו ומתחתנת בעוד 3 חודשים, האהבה שלי הייתה יותר גדולה לארץ. אז אמרתי, מה זה חשוב בבחורה? אני אהבתי בארץ, אני נשאר פה. הוא סיפר לך פעם למה הוא עזב את יוון? אם הוא סיפר לי, בוודאי שהוא סיפר לי, הוא אמר לי, הוא ברח. הוא ברח כי הוא פציפיסט, הוא לא רצה לשרת בצבא היווני. הוא פשוט לא רצה לשרת. אולי אריס הגיע לישראל בעקבות אהבה. אולי הוא היה עריק מהצבא היווני, ואולי הביאו אותו מיוון על מרגנים ישראלים. מה שבטוח זה שהוא נשאר בארץ והתחיל לנגן באריאנה, במועדון של הסלוניקאים ביפו. Από σένα και από μένα άλλος δεν χωράει να πει. Το δικό μου παπλώμα είναι για 2 άτομα. שמענו שיש זמר יווני שפשוט שואב אליו קהל כל לילה ועושה שמח ברמות שאי אפשר לתאר. והגענו ובאמת ראינו תופעה. הבן אדם לא עושה הפסקה לרגע, עוד שיר ועוד שיר ועוד שיר ועוד שיר, ואני זוכר את התנועה על כל שפת הגוף שלו, בזורק עיניים וקול וכולו, הוא באמת היה מדהים. עברתי עם הקטנוע שלי על יד מועדון בשם אריאנה ביפו. נססתי פנימה, ראיתי שהם קופצים ורוקדים על השולחנות. אמרתי, וואלה, פה יש אווירה, פה יש משהו אותנטי, שלא היה מוכר לי בכלל. אני עד אז לא ידעתי אפילו מה זה מוזיקה יוונית. זה בכלל נשמע לי בהתחלה כמו ערבית, משהו כזה. בתזמורת היה איזה ילד אחד עם שפם כזה של קלארק גייבל מטופח. שמתי לב שהגיטרה של הבחור הזה שרה. ומעולם לא נתקלתי בצלילים כאלה. אריס מתחתן עם פופי, יווניה נוצריה שגדלה ברמלה. בתמונה מיום החתונה מצולמים הדברים שפתחו לאריס את כל הדלתות בשנות ה-60. שמואל ברזילי, הבעלים של אריאנה, ומרדכי צרפתי, מנטש. מנטש הוא היה האיש הכל יכול. והוא היה חבר של אריס, והוא סידר לו המון דברים, הופעות ניירת נכונה, עבודה או מין אמרגנות כלשהי, המון, והוא עשה לו כנראה את הקשר עם הגדולים שלנו, של אותה תקופה. מנטש היה מארגן את המסיבות הפרטיות בבית של משה דיין, והוא הביא את משה דיין לאריאנה. הוא לא הביא רק את משה דיין, הוא הביא את כל צמרת צה"ל, את אריק שרון והאלופים אחרים שהיו באותה תקופה במטכ"ל. הוא הביא אותם לחגוג שם. כך נוצר הקשר בין מנטש וצמרת השלטון באותם יפים של מפאי ובין אריסן. ואז באחת הפגישות שלו עם משה דיין, אריס מבקש ממנו, בוא, אני רוצה להיות אזרח ישראלי. הוא כמובן לא יהודי, הוא לא יכול מכוח כוח השבות לקבל אזרחות ישראלית. ובדרך פלא, איש לא יודע עד היום איך זה קרה, מי התערב, האם זה היה משה דיין, האם זה היה מנטש, או האם זה היה בן גוריון בעצמו. יום אחד אריסן מקבל אזרחות ישראלית והופך לאזרח ישראלי. לקחתי את הילדה ועזבתי את הבית.
ולא ידעתי, אגב, לא ידעתי שהבחור נשוי. ורק אחרי שעזבתי את הבית בא נגן מהתזמורת ואומר לי, אזיקי, אני רואה שפה העסק מתחיל להיות קצת רציני, אז תדעי לך, הבחור נשוי. אמרתי לו, חמודי, זה כבר מאוחר מדי, אני עזבתי את הבית ואני כבר בשלב אחר לחלוטין, אני כבר עם הראש בקיר. האומן הישראלי הידוע לכם היטב, אריסן, בשיר זוג או פרק. אריס, צעיר מצליח בן 25, חוגג את הישראליות החדשה שלו ומתחיל לשיר בעברית. ערב מדליק הפנסים בחלונות בין התריסים, אור לבנה רוחץ גגות. הוא היה אליל, אבל הייתה בעיה שהוא לא היה מקובל במיינסטרים שהלך אז באוויר, ברדיו. אז זה מאוד חרה לו, זה מאוד כאב לו. הוא רצה להיות מוכר כמו חווה אלברשטיין, יורם גאון, אריק איינשטיין בטח. הוא היה פופולרי בתחנה המרכזית, בקסטות ובמועדונים. אריסן, מלך חיי הלילה, שותף ב4 מועדונים ומרוויח הרבה כסף, אבל את כרטיס הכניסה אל לב הישראליות הוא מוצא ביום שבו נכנסת למועדון זורבה, זמרת להקה צבאית בשם עליזה הזיקרי. וקיבל אותי אריס לעבודה בזורבה. וכמו זמרת ישראלית, ועכשיו השיר הבא, אתה יודע, מול המיקרופון, ועכשיו השיר הבא, כתב אותו נחום מימן ולאה נאור. שר את השיר, נדה, כלום, בלי תנועות, בלי. בעל המועדון אמר, אלוהים, מה הוא הביא? מה הוא הביא לנו? הקהל פה יזרוק אותה עם עגבניות, מה? ואריס אמר לו, זה לא ייקח הרבה זמן, זה לא ייקח הרבה זמן, היא תלמד 2 שירים שלי והכל יהיה בסדר, מה אתה דואג? הוא באמת כך היה, לימד אותי 2 שירים, בחיים הכל עובר, ויש אהבה, אתה אומר. ראית, זורבה השתנה לחלוטין, המועדון השתנה לחלוטין, עמדו אנשים בתור, מזורבה עד השעון, אדוני היקר, בלי גוזמה, בלי גוזמה, לראות את אריס ואת עליזה או את עליזה ואת אריס. ואת נכונה, בחיים הכל עובר, השנים חולפות מהר. כל התקופה שהוא היה עם עליזה הייתי עם אריס. אני גרתי על בניין ברחוב יהודה הלוי, הייתי רווק כזאת, לא הייתי נשוי, ודירה מולי, על אותו גג, בצד השני של הגג, גר ניסים הזיקרי, השחקן, ועליזה הייתה אשתו. אני הייתי נשואה טריה ואימא טריה. אריס קצת ככה ניסה להתלבש עליי, ואני לא לקחתי את החיזורים שלו ברצינות הכי גדולה. אני לא מי יודע מה. היה לו רומן גדול איתה, אין צל ספק. הייתי רואה אותו הרבה פעמים בלילה, מחזיר אותה ולוקח אותה. כשאני כבר הסכמתי לחיזורים שלו, באתי לניסים ואמרתי, חמודי, אני עוזבת את הבית. ואמר, לא, תעזבי, אולי זה שטויות, אולי זה אהבה חולפת, אולי זה... אמרתי לו, לא, יש לי הרגשה שאני נופלת פה. לקחתי את הילדה ועזבתי את הבית. ורק אחרי, ולא ידעתי, אגב, לא ידעתי שהבחור נשוי, ורק אחרי שעזבתי את הבית בא נגן מהתזמורת ואומר לי, אזיקי, אני רואה שפה העסק מתחיל להיות קצת רציני, אז תדעי לך, הבחור נשוי. אמרתי לו, חמודי, זה כבר מאוחר מדי, אני עזבתי את הבית ואני כבר בשלב אחר לחלוטין, אני כבר עם הראש בקיר. אריס מאוהב בעליזה והוא נותן לה את המתנה הגדולה ביותר שהוא יכול לתת, את השירים של התקליט, נערה ממש אוצר. יש סיפור המסופר מאב לבן, שהייתה אי פעם לקמצן זקן
אוצר, לא צריך עוד שום דבר. היה להיט אחרי להיט, אבל ממש הרדיו היה מפוצץ בשירים האלה. והחיבור הזה בין שניהם הוא... זה מתנה ליוצר ומתנה למבצעת. זה פעם במתי זה קורה דבר כזה? היינו מלכים, כן. גם שירה, גם אהבה, גם אנשים יפים, נעימים. אבל גם סתירות, לכי פה, סתירה פה, מכה פה, מכה שם, שלא תשאר שלא החזרתי, אני החזרתי בכיף. מלחמת ששת הימים, הצבא הישראלי כובש את הגדה, את סיני והגולן. אריס והלהקה יוצאים למסע הופעות לפני חיילים בכל פינה של ארץ ישראל הגדולה. כל הכבוד לאריס, הוא לא פחד אף פעם. זה אני חייב להגיד, הוא לא היה פחדן, אריס לא היה פחדן. זה לא הייתה מלחמה שלו, הוא לא היה יהודי, אבל הוא היה פטריוט גדול, הוא מאוד אהב את ישראל, מאוד אהב את החיילים, והם אהבו אותו אהבת נפש, בזה אין צל של ספק. Ένα τεφαρίκι αμάν και να το, όμορφο καπάτο αμάν και να το, νταμ νταμ οπα, νταμ νταμ οπα, νταμ νταμ. פעם בבסיס חיל אוויר, כולם היו כבר בסרבלים ובמדי קרב, הם מחכים בכל רגע, יוצאים מהאולם עוד ועוד, והוא לא הפסיק. אני חושבת ש4 שעות הוא ניגן ושר, וזה היה משהו סוריאליסטי, כי זה היה כל כך שמח וכל כך מלא חיים וכל כך אופטימי, והחיים נהדרים, ואתה רואה בחורים, ילדים שיוצאים, אתה לא יודע מי יחזור, אתה לא יודע מי לאן. זה אירוע שאני לא אשכח. וידענו שאריס הוא לא יהודי, אבל הוא היה כל כך ישראלי. הוא אימץ אותנו, הוא אימץ את ישראל, הוא אימץ את הישראליות. החתונה הישראלית של כל הזמנים היא החתונה הכפולה של ילדי משפחת דיין בשנת 67. כל מישהו ומשהו נמצא שם, ואריס שר על הבמה. חיתנו את הילדים שלנו, כל מי שהכרנו ולא הכרנו הגיע לחתונה הזו, ואחרי 6 הימים הגיעו כל ראשי הערים, חברון ורמאללה ושכם, ואין מה לדבר, בן גוריון היה שושבין של דוב ויעל, ואריס סאן הביא את כל התזמורת עם במה, עם הגברת קול, וכל החתונה הזו הייתה כמו חתיכת אריאנה. אריס מופיע ברחבי הארץ עם השיר בומפן, שבתוכו הוא משלב קטע מהשיר הערבי עם תאומרי. היום תערובת כזאת של מזרח ומערב נשמעת טבעית, אבל בשנות ה-60 היא הייתה מהפכנית וגם חשובה. אני גם ריסקתי אותו, טוטל. לכלכתי אותו מכל הכיוונים. שהוא היקע אותי ושהוא הרביץ לי ושהוא לא בסדר, והוא אמר לי, את לכלכת אותי טוטל, אין לי מה לעשות יותר בארץ הזו. פתאום פשטה שמועה שאריס סאן הוא בעצם מרגל. מאין זה צמח? אף אחד לא יכול להבין איך זמר יווני, נוצרי אורתודוקסי, פתאום מופיע בכל מחנות צה"ל.
מקורב לשלטון, לשר הביטחון, לרמטכ"ל, לכולם. היו אפילו כאלה שאמרו שיש לו גיטרה, ובגיטרה יש מצלמה, והוא מרגל בעצם, הוא נוסע על המחנות הצבאיים, ועושה ג'יק, כל תנועה כזאת של הגיטרה וזאת, זה בעצם צילומים. מה שנראה לי שטות גמורה, אבל היו עליו הרבה אגדות, כי הוא היה ממש אליל. הוא לא היה מספיק חכם בשביל זה במלא. הוא לא היה איש חכם, אין מה לעשות. הוא היה מניאק, אבל מניאק, איש ביזנסמן מכל המובנים, ומוזיקנט ממדרגה הראשונה. אבל לא, תקשיב. אף אחד לא מצליח להוכיח שאריס מרגל, והוא נכנס לאולפן כדי להקליט את סיגל, השיר שהנציח אותו בתולדות המוזיקה הישראלית. מים לא לגמתי, עיניים לא עצמתי, אוכל לא טעמתי, חלמתי וחלמתי, מול קרני השחר את לבבי הסחתי, אין אני מאז את לי סיגל. חמדתי סיגל סיגל, תמתי סיגל סיגל, אדונך אני סיגל, עבד לך אני סיגל, איך פתאום כל כך, כל כך, רק אותך, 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 איך פתאום כל כך, כל כך, רק אותך, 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 היי! אריס חוגג את ההצלחה בתאווה. עיתוני הרכילות מלאים בכתבות על הרומנים שלו עם זמרות צעירות וכוכבות קולנוע. הכל חשוף. אריס סן, כוכב עליון בישראל. אמש התפרחחתי בחוף ובקולנוע, אמש עוד שרקתי אחרי כל בת ברובע, אין אני מאז... אני משחקת עם הילדה כדור, והכדור נופל ואני מתכופפת, ככה להרים לה את הכדור ואני מקבלת קליק. פה. את בהיריון. הסיפור התגלה והוא כבר היה קצת מכוער. כל פעם הוא אמר לי, זה לא שלי, זה שלו. אם כל מישהו ראה אותי, את שכבת איתו. ערב כיפור. הלכתי עם אריס, ציינו כל היום. באנו הביתה, והוא עצר ליד הבית, התווכחנו במכונית. ויכוח, לא הכי יפה שבעולם. והבטן, פוף. פליק פה, פליק שם. ונסעתי לבית חולים. הוא נסע הביתה והזמנתי חברה והיא לקחה אותי, אמרתי, אני חושבת שאני יולדת, נגמר הסיפור. ונסעתי לקריה וילדתי. הוא בא אליי הביתה כמובן, בלילה, והוא נכנס וראה את סני ואמר, זה שלי. זה פשוט שלי. למה הרגליים והידיים דמו לו. כי הוא כך צחקתי, מה שלך? זה שלי, זה שלי. אמרתי, בסדר, שלך. כל מה היה לו ככה, זה שלי, זה שלי, נתן שם. כל הכספים שהיו לו בכיס ככה. זה שלי, זה שלי. וזהו, לקח, אני יודעת מה, איזה 3 ימים, 4 ימים, הוא כבר לא היה. ואני נכנסתי לתוך עצמי, לתוככי עצמי. אני הייתי במראה שחורה, איך נקרא לזה? מראה שחורה? אני גם ריסקתי אותו, טוטל. לכלכתי אותו מכל הכיוונים. שהוא היכה אותי ושהוא הרביץ לי ושהוא לא בסדר, הוא אמר לי, את לכלכת אותי טוטל, אין לי מה לעשות יותר בארץ הזו. באותה שנה הייתי מועמד לקבל כינור דוד.
היו לי שלאגרים כמו סיגל, כמו תל אביב וכמו בומפם, את יודעת. אמרתי, אם אני מקבל את הכינור דוד, כי הייתי מעומד, אני לא נוסע. אם אני לא מקבל כינור דוד, שחשבתי שאני מגיע לי, כך חשבתי בכל זאת, אני נוסע לאמריקה, לראות. אולי אני יכול להצליח. זאת הסיבה, לא קיבלתי כינור דוד. ונסעתי. ב-1969, אחרי 12 שנים של טיפוס לצמרת, אריס עוזב את ישראל. הוא משאיר מאחור את עליזה ואת התינוקת שלהם סני, וטס עם המשפחה שלו לניו יורק. Τα χείλη σου φιλώ κι ανατριχιάζω אריס כמעט בן 30 כשהוא מגיע לניו יורק, וזה הזמן להחליף מסכה. הוא מגלח את השפם, שם פאה נוכרית ומחליף את משקפי השמש הקטנים במשקפיים ענקיים עם מסגרת זהב נוצצת. אריס של ניו יורק נולד והוא מוכן לכבוש את העיר. Συνήθεια μου έγινες και πάθος μου κι ας ξέρω ότι είσαι ένα ללחוס μου. אריס מביא לניו יורק את הנגנים שלו, המתופף אבי פרין, הבסיסט מוטי מורד והגיטריסט משה אורלביץ'. עוברים כמה חודשים והוא פותח בלב מנהטן את מועדון סירוקו. Στα χέρια σου είναι η καρδιά μου, η ζωή μου, η πνοή μου, η ανάσα μου, η ανάσα μου. בואי נינה. אבל זה עכשיו, זה עצוב, אין פה כלום. זה סירוקו. סירוקו... המועדון המפורסם, הכי מפורסם שהיה בניו יורק, סירוקו. זה עצוב, מה אני אגיד לך? היו אנשים עומדים פה בתור ככה לכנס, כל הרחוב ככה. זה היה משהו, סירוקו, אבל היו צריכים אז לבוא ז'קט, כולם היו אלגנטים ויפים. היה משהו. בילינו פה על 6 ימים בשבוע למעשה. לילה, וכל לילה היה לילה מיוחד. היה לנו כיף. המון כסף היו זורקים בלילה. יש שם של כסף. מטטים את הכסף, ואחר כך כולם היו מתחלקים. ואם זה היה זורק כל לילה? בא וזורק. היה בן זוג של נינה שהייתה רוקדת. לא, אריס היה עושה ככה שנתחיל את הערב, הייתי מסתכלת על משה, הייתי מבקשת רשות, הוא היה עושה ככה בסדר, ואחר כך הייתי קוראה לווינסנט והיינו רוקדים, מתחילים את הערב. אנתוני קווין היה בא קבוע. הוא היה בא והיה אומר לכולם ככה, הוא אומר לאנשים, כולם היו קמות, רוקדות איתו, אחר כך אשתו את הבא. אתה זוכר משה? זורקת את כולה. תקופה הכי יפה שהייתה. איזה שחקנים היו באים משה? מי זה בטלו אפילו הייתה? תמיד הספלתי ממנו איך הוא עולה לבמה, הוא מלך, שר, מנגן, תמיד עם חליפות טובות, אתה יודע. מחזיק את הגיטרה, מנגן יוצא מן הכלל, יופי של נגנים גם מאחוריו, אבל תוך כדי זה הוא מנהל את המועדון. עושה סימנים עם העיניים, ותביא פה את ההוא, הוא רואה את ההוא שם, הוא מנהל את המקום עם העיניים, פשוט הייתי ארוסה ממנו.
הוא היה מסתורי. הוא היה איש מסתורי מאוד בעיניי. זאת אומרת, אף פעם לא תפסת אותו בשיחת עומק. זה תמיד הכל ככה, כאילו נמרח רוח מסביב, אבל אתה קולט את הלב הרגיש שלו. אבל הוא לא מסגיר שום דבר. When they opened, we were there, you know, probably the second week, and the place was jumping from the first week on, right? And from then on, we were going 2-3 times a week. We became very close to Arisan and the whole band and all of them. We were going out with Arisan even on his days off. It was like a one big family. I mean, there were people that loved him so much, they would put in his guitar $100 and, you know, to play just one song. One song. He was a good guy. Maybe that was the problem. He couldn't say no to anybody. בשבילי הוא היה האיידל שלי. הכריזמה שלו, איך שהוא היה מתחיל את ההופעה ותופס את הקהל, ותמיד היו מסביבו אנשים אתה יודע, שהם הולכים אחריו ומסכסכים וקנאים, והוא היה יודע בדיוק מי הוא טוב, מי הוא לא טוב, הוא קלט אנשים, הוא היה רואה מישהו כבר הוא יודע מה. זה האמרגן אלי דישי, איש הסוד של אריסן. בתחילת שנות ה-70 דישי האמין שאריס יהיה הכרטיס שלו לכסף הגדול. את אריסן אהבתי, כי אריסן היה גם הייתי אמרגנו וגם חברו. הוא רצה אותי בתור פרסונל מנג'ר, בודיגארד, כמו שאני שומר עליו, כי היה לי גוף חסון וחזק גם, ומאידך גם להיות אמרגן שמנהל לו את המשא ומתן. כל העסקים, כל הדברים שניתנים היו בהחלטתי. אריסן היה אומר, אם אלי דישי יגיד שאני אופיע בחינם, אני אופיע בחינם. אמרתי לו, אריס, אנחנו עושים גיחה לקרניגי הול. כי קרניגי הול זה מקום יוקרתי, שהרבה כוכבים הופיעו שם. כל הכוכבים הגדולים. הוא אומר לי, יאללה, הולכים על זה. נלך על זה. על זה. עשיתי שלט גדול, כתבתי קרניגי הול סולד אאוט, אבל בינינו לבין עצמנו היה לי עוד איזה 200 כרטיסים. אמרתי, כפרה על 200 כרטיסים, אם נמכור אותם, לא נמכור אותם. העיקר שלט שנכתוב, sold out, Arisan sold out. Espera, aún la nave del olvido no ha partido, no condenemos al naufragio lo vivido, por nuestra guerra, por nuestro amor yo te lo pido. Espera, aún me quedan en mis manos primaveras, para colmarte de caricias todas nuevas, te moriría en mis manos si te fueras. Espera un poco, un poquito más, para llevarte mi felicidad. Espera un poco, un poquito más, me moriría si te vas. בינתיים באו אנשים מקנדה שראו אותו, קנו אותו למונטריאול, בפלאס הרזארט, קנו אותו במחירים של $10,000 להופעה, $15,000 להופעה, כמה שיכולתי להוציא. FBI ניסו להוציא סודות ממנו, ורצו לבטל לו בתנאי שיגלה סודות. ואוי ואבוי אם הוא היה מגלה את הסודות האלה, אז המאפיה היו הורגים אותו. הוא אמר לי את זה אחרי זה, הוא אמר לי, אלי, דישי, מה אני יכולתי לעשות? אם הייתי מספר גם, אלה היו הורגים אותי. אריס מופיע באולמות ענק, והמועדון שלו הופך להיות בית ליפים, למפורסמים ולעשירים. מי לא בא למועדון שלו? פרנק סינטרה, דין מרטין וסמי דייוויס. טלי סבלה זה היה באופן קבוע. ראש העיר קודש. אנטוני קווין היה מגיע עם חמולה ענקית. ואריס הוא היה סטאר ענק. אריס עשה הרבה כסף. הוא היה מסתובב עם $1,000. הוא קנה אפילו רולס רויס באותה תקופה. והיה לו נהג כושי גם, בכוונה, בכדי להוציא את העיניים של אנשים.
1977. אריס מרגיש שהוא כובש את אמריקה, והוא בא לישראל כדי לספר לכולם. תודה. השיר הבא הוא גם כן יווני, ולי מזכיר לי, במועדון שלי מבקרים הרבה אומנים כוכבים גדולים בהוליווד, והשיר הזה מזכיר לי את אנטוני קווין שרוקד סרטקי. טואנדרה טו. Tuandra tu polavari mi dumila te toporoi mi dumila te toporoi Tuandra tu polavari האמת היא שתמיד ידעתי שאני הבת של אריסן. לא ידעתי אולי את הגודל או את המשמעות, אבל תמיד ידעתי. היה לאחות שלי את אבא שלה, ניסים הזיקרי, והיה לי את אבא שלי, אריסן. ראיתי אותו פעם ראשונה בגיל 7, בארצות הברית. יש לי מין תמונה כזאת, שפני ואני ככה צוחקות ומסתתרות, כנראה משחקות מחבואים או תופסת איתו, וזהו. זה הזיכרון שלי. לא יודעת לאן הלכנו, למה באנו ולמה היינו שם, אבל זה מה שאני זוכרת. ואחר כך ראיתי אותו בשלב יותר מאוחר, כשהייתי בת 9 או 10. אז הוא הגיע לארץ. הוא בא לאמא הביתה, אני זוכרת, ראיתי את המונית למטה, בבית בתל אביב, ואני זוכרת את הרעש של המונית, של המרצדס. ואני עומדת ואני מסתכלת ככה מהחלון, ואמא אומרת לי, אבא הגיע, הוא עולה, מסכן, היה לו 3 קומות לעלות ברגל, ועד שהוא הגיע, אז הוא ככה ישב עם אמא ודיבר איתה וזה, והוא אמר לי, בואי אליי, מיידלה, בובלה, ואני זוכרת שהייתי כזאת כעוסה, ואמרתי לו, למרות שנורא התרגשתי, אבל כנראה שהייתי מאוד כעוסה, ואמרתי לו משהו כמו, אני לא הבת שלך או משהו כזה, והלכתי לחדר והלכתי לישון. יש לי מכתב מכל שנה, שזה נורא נחמד. זה למשל פעם היה דף כנראה צהוב, שנהיה חום. זה מ-79, זה מ-78, מסירוקו. והוא היה כותב לי באותיות לטיניות, כשהדיבור בעצם בעברית. הוא ידע לדבר עברית, אבל הוא לא ידע לכתוב עברית. ניו יורק, מרץ 23. לסני המתוקה שלום. ראשית כל, אני רוצה לבקש סליחה, תמיד הוא מתנצל, על האיחור. אני יודע שאת כועסת ובצדק, אבל זה לא אומר ששכחתי אותך. פשוט היו לי הרבה בעיות. אני מקווה שאני אבוא ארצה בעוד 6 שבועות. כן, זה אני זוכרת בתור ילדה, תמיד היו לי 6 שבועות המתנה. עוד 6 שבועות הוא מגיע. כל כמה זמן, עוד 6 שבועות הוא מגיע, עוד 6 שבועות, והייתי סופרת את הימים, את החודשים ואת השבועות. כך נוכל לראות אותך כמה שגדלת. דש לפני ולאמא, אני אוהב אותך מאוד, ושולח לך הרבה נשיקות מאבא שלך, והחתימה כמובן פול גרנדיוזיות. יום אחד אני מגיעה למועדון ואומרים לי שזה ערב מאוד מיוחד וסגור, וכבר מרחוק אני רואה משהו כמו 20 לימוזינות שחורות עומדות לאורך הרחוב, על רחוב מדרכה שצמודה למועדון, ואנשים בחליפות מתרוצצים. אני נכנסת פנימה
ואני קולטת שמדברים שם באיטלקית, כולם מדברים איטלקית, באיזשהו שלב נכנסת איזושהי אישיות כזאת שכולם סביבה מתרוצצים ודואגים שיהיה לה נוח, והאיש הזה ככה משרה איזושהי אווירה של מאפיה. גלו ומנג'פוני, אלה האנשים שחלשו על המקום, בעיקר של המאפיה. אחד מאפיונר שהיה בא עם חתיכה הכי יפה שם, עם שפם כזה ורוקד, אז הוא היה מנגן את הסנדק. אז כל המאפיה היו קמים ורוקדים לשיר הזה. אמרתי לו, יפה מאוד, אתה כמו פרנק סינטרה, הגעת הכי רחוק שיכול להיות. אם המאפיה מתעניינת בך, זה תעודת הוקרה במעמד שהגעת אליו יותר מכל תעודה אחרת. אמריקה שאנחנו רואים בסרטים של אותה תקופה. הוא נכנס לסרט. After maybe 10-12 years, it started going down. There was drugs going on, you know, in the club. I mean, drug selling and dealing. אריס הייתה לו תקופה שהוא היה מאוד עמוק בקוקאין. הייתה לו תקופה שהוא היה מאוד עמוק בקוקאין, הוא היה מעשן הרבה, גם מריח הרבה קוקאין. כולנו היינו עושים את השטויות האלה, להגיד לך, אבל בגבול מסוים, הוא עבר את הגבול. בקלאב הוא לקח הרבה מאוד, עד כדי כך שהוא לפעמים נשאר 3 ימים בקלאב, יושן בקלאב, ולא הולך הביתה בכלל. או שהוא היה בא אליי לישון אצלי. היה שוכב עם מישהי או... אני יודע שאצלי בדירה, שיהיה לי דולרים בבנק, כמה בחורות שהוא שכב איתם שם, היינו לוקחים שורות, נותנים להם גם כן להיות מסוליות, ואחרי זה היו נכנסים לחדר השינה, כל אחד עם השיפטה שלו ועושים חיים. Well, sometimes drugs can take over your talent and your personality. You think this is what happened to Aris? That's what I think happened, yeah. יום אחד באה המשטרה לסירוקו, תפסו על גלו כמות רציני של סמים ועצרו את אריס. כמה שהוא אמר שאין לו שום קשר וזה, אמרו לו, לא, אתה תעיד כל מה שאתה יודע. הוא ידע הרבה עליו, אבל הוא לא אמר מילה. FBI ניסו להוציא סודות ממנו, רצו לוותר לו בתנאי שיגלה סודות. ואוי ואבוי אם הוא היה מגלה את הסודות האלה, אז המאפיה היו הורגים אותו. הוא אמר לי את זה אחרי זה, הוא אמר לי, ילי, ידישי, מה אני יכולתי לעשות? אם הייתי מספר גם, אלה היו הורגים אותי. אז לפחות אני אצא עם הכבוד שלי. רצח נתנו לו שם, משטרה, בצוהר, הוא שהרביצו לו בבטן, נתנו לו בעיטות, אגרופים,
לא עזר לו, אף אחד לא יכולתי לבקר אותו זמן, לא יכולתי כלום. שיגלה את הסודות והוא לא גילה. מכות רצח נתנו לו שם. הוא לא רצה שיבקרו אותו. הוא גם לא רצה אף פעם שעשו לו ערבים כל מיני של charities וזה דברים כאלה. הוא לא רצה. After the jail, he was a broken man. He was not the Arisan that was sure of himself, and the Arisan we knew. He was absolutely. We really wished him that he should be able to make it again, but deep down we knew that he won't be able to. וזה היה הזמן השפל הכי גדול שלו. על יד הרלם הוא פתח מקום של הופעות. מסכן, ראיתי אותו, בכיתי כל הזמן, בכיתי בדמעות. מה, הוא אומר, רספי של הופעות, למכור הופעות כמו קנטקי פרייד צ'יקן. הופעות, מה לך ולהופעות בחי לך? פתח מקום לג'ינסים, קררה, לא הלך. פתח חנות לתקליטים וזה, לא הלך. מה שהוא ניסה לעשות, לא הצליח. אני אמרתי שהפאה הזאת לא מתאימה לו, תחליף את הפאה הזאת, הפאה הזאת נראית כמו מטאטא הפוך על הראש שלך. אמרתי לו, זה לא מתאים לך. תוריד אותה מהר ותחליף אותה. היא נראית ממש, אתה נראה כמו תוכי עם זה. הוא היה שמן, נפוח, אכל יותר מדי, ואמרתי לו, אתה חייב לעשות דיאטה ולזה, ואני אחזיר אותך לשוק. Ladies and gentlemen, a big hand for Arisan in his school. Thank you. And you should not forget his manager, Elias Dishi. דישי מחזיר את אריס לשוק של הבר מצוות והחתונות, וההופעות מחזירות לאריס את הביטחון שהקסם הישן עוד עובד. תל אביב, אורח אריסן. ב-1988, רבקה מיכאלי, מלכת תוכניות האירוח של שנות ה-80 בישראל, מזמינה את אריס לתוכנית שלה, סיבה למסיבה. שלום גובלך. שלום. יוצא מהכלל. זה ביקור ארוך, קצר. הביקור שלי זה רק, לצערי, רק לכמה ימים, 4 ימים. בשבת אני יוצא, שבת בלילה. האמת, אני בניתי מקום חדש עכשיו בניו יורק, ובעוד שבועיים מהיום, הפתיחה. אז צריך לזרז את העניינים שם. אריס, אתה מרגיש שאתה קיבלת את כל הכוחות שלך בחזרה? בטח, כן. אף פעם לא הרגשתי שאני בבית סוהר, לפחות המוח שלי היה תמיד בחוץ. מי החזיק אותך, חברים? מאיזה בחינה? למשל, שהיית בצרות. יש לי הרבה חברים טובים, זה נכון. יש לי מזל כי יש לי הרבה חברים טובים והרבה אנשים שאוהבים אותי. אריס, זה באמת שמך, אריס? אריס. זה לא אריסטוטלס, אבל זה אריס. אריסטוט. יהודי? בבקשה? אתה יהודי? אני לא יהודי, לא. אתה אומר את זה בצער היום. למה? אמרת את זה ככה באיזה היסוס כזה. זאת אומרת, לא נולדתי יהודי. על זה התכוונתי, אבל אני מרגיש יהודי ומרגיש ישראלי ב100%. יש לך פספורט ישראלי, נכון? אזרח ישראלי ב100%, ואני גאה בזה.
עכשיו, אריס, כמה... תודה. אני באופן אישי לא מאמין שאריס מת. לא מאמין שהוא נפטר, מה זאת אומרת? התקפת לב, שרפו את הגופה שלו, אין גופה, אין ראיות, מה זה כמו סרט של היצ'קוק. הבחור לא, אני לא חושב שהוא מת. אני לא מאמינה שהוא מת. עוד פעם, זה לא שאני לא מאמינה. אני חושבת שהוא לא מת. הייתי בסוף הצבא, אחות שלי מתקשרת אליי ואומרת לי, סני, אריסן בארץ. אמרתי לה, מה את אומרת? איפה הוא? אז היא אומרת לי, עוד לא סגור, חלק עיתונים כותבים שהוא בהילטון, חלק בשרתון. התחלתי להתקשר לבתי מלונות, והתברר באמת שהוא בהילטון. הגעתי להילטון, התיישבתי וחיכיתי לו מ-8-9 בבוקר, עד משהו כמו 8-9 בערב. ואיך שהוא נכנס בדלת, אז ישר ידעתי שזהו, ישבתי על הכיסאות העגולים מול הדלת שאני לא אפספס. הוא ישר זיהה אותי, והתחלנו כמובן לבכות, והפקידים, וכל הצוות שחיכה איתי מהבוקר כבר החליפו משמרת, והקצין ביטחון, וכבר כולם היו, אתה יודע, בתוך כל הסיפור, וכולם התחילו לבכות, והתרגשו, והוא ככה מחבק אותי ואומר לי, לא לבכות, מיידלה, לא לבכות, לא לבכות, לא לבכות. ואז לקחנו קפה ורום סרוויס, ועלינו אליו לחדר, וישבנו ודיברנו, והיה מאוד מרגש, וישר הורדתי לו את הנעליים. כי אמא אומרת שהכפות רגליים שלנו דומות, אז אמרתי לו, טוב, תוריד את הנעליים, אני חייבת לראות אם אנחנו באמת דומים. ואז ראינו שהכפות רגליים שלנו מאוד דומות, וככה צחקנו. ואז התחלתי לשאול אותו סתם שאלות של כאילו, אתה יודע, תספר לי קצת על עצמך, אני יודעת, אז בגלל שהתחלתי לרקוד ורקדתי המון, אז כל הזמן הייתה לי את התופעה של הזעת יתר בפנים. אז אמרתי לו, תשמע, אני נורא מזיעה בפנים, אז הוא אמר לי, זה בסדר, זה ממני, גם אני נורא מזיעה בפנים. אתה יודע, התחלנו להחליף רשמים ביולוגיים, כאילו שאני יודע, כל מיני תופעות לוואי, אם יש לי, אין לי, אם זה בא ממנו או לא. ואז נפרדו דרכנו, הוא נסע חזרה לאמריקה, אמר לי לבוא אליו אחרי הצבא, אני המשכתי עם הצבא, סיימתי ונסעתי אליו אחרי הצבא. אריס חוזר לניו יורק, לוקח כספים מכל מי שהוא יכול ופותח את המועדון החדש שלו, קוסמיקו. הגעתי אליו למועדון, לקוסמיקו. אז גם זכיתי לראות אותו ככה בהופעות, שזה היה מאוד נחמד. אבל המקום עצמו היה כבר בדעיכה. איזה 5 משפחות ישראליות, ואולי עוד איזה משפחה מיוון, משהו ככה מאוד עצוב, ומלא כיסאות, וממש בסגנון של אריאנה, והכל ריק, פשוט ריק. וגם הוא מבחינת המצב רוח שלו לא היה במיטבו. קצת כזה רפוי, משופץ, אבל רואים שעשו עליו כל מיני שיפוצים, פאה, איזה השתלה, אני יודעת מה. מיוזע כזה, עייף. בגדים ככה, אתה יודע, לא מיטב האופנה, היית מצפה שהוא יבוא עם איזה מרצדס, ובגדים ככה בהתאם לרמתו וכבודו. הכל היה כזה... אני זוכרת שמאוד ריחמתי עליו. המועדון מדרדר, אריס שוקע בחובות שאין לו דרך להחזיר, ואלי דישי מסתבך יחד איתו. פעם באתי עם חלק מהכסף רק. חלק מהכסף, תפסו אותי, קשרו אותי לכיסא, ונתנו לי מכות חשמל, ונתנו לי מכות, גם אגרופים, כל מיני מקומות בגוף, בפנים, בכל. אני ברחתי להונגריה, כן. לא היה לי ברירה. כי אימו עליי בחיים שלי. הוא ברח גם אחריי להונגריה. ב-1992, אריס עוזב את המשפחה ואת ניו יורק וטס לבודפסט. אלי דישי מחכה לו שם בלי כסף, אבל עם חלומות על קאמבק גדול. השותף של דישי לחלום הוא יוסי שפילמן, בעל מועדון במרכז העיר.
דירה בקומה שנייה, הכניסה הזו ממולי. זה היה הבית שאריס, שהגיע לבודפסט, מצאנו לו פה דירה כי הוא לא היה מבסוט לגור בבית מלון. האמת שכל הרעיון זה בא מדישי, כי אני הכרתי את דישי פה בבודפסט והוא הסביר שהוא מארגן והוא יכול להביא אומנים. את אריס סן אני הייתי מכיר את השם שלו במוזיקה שלו כבר מהארץ, אז שהוא אמר שהוא יכול להביא אותו, אני התלהבתי. מה שאני יודע ששניהם היו להם בעיות עם המאפיה ועם הלוואות כספים. דישי הגיע כבר ככה, אמר, הייתי מוכרח לברוח והגעתי לבודפסט. אז אם אתה יכול לעזור איך להרוויח קצת כסף, אני שמח מאוד. אריס בן 52 מתחיל להופיע כאן במועדון קזבלנקה תמורת אוכל ולינה, כמו שעשה באריאנה כשהיה בן 17. תמיד היה שר עד שלא היה לו יותר קול, כי הקהל היה כל כך אוהב אותו. והיו זורקים שטרות של 1,000 פורינט ו500 פורינט, שבזמנו זה היה כסף די רציני, ולפעמים הרצפה פה היה מלא עם כסף, בשביל האנשים היו כל כך מבסוטים לשמוע אותו. חודשיים היה פה, ומיום ליום הוא היה יותר בטוח בעצמו, יותר אופטימיסטי, יותר מבסוט, כי ראה שהוא במקום הנכון, שיש פה באמת, הוא רק גודל וגודל. התחלנו כבר לתכנן, לעשות לאריס בבודפסט איזה קונצרט עם 5,000 איש. באמת כולנו, היה לנו את ההרגשה שפה עוד פעם הוא יהיה חג גדול, כמו פעם. אז אמרנו שאם הוא מצליח בגדול פה בהונגריה, והונגריה זה אומר גם אירופה, אז הוא יכול גם עוד פעם להיות אריס הגדול בארץ. אריס מנגן במועדון כל לילה, והמאפיה של ניו יורק נראית כמו סיוט רחוק. באותו יום אני גם לא הייתי בעיר. איך זה היה מתואם להרביץ לו באותו יום מכות, דווקא באותו יום שאני לא על ידו. דרך כלל אני שומר עליו, יום יום הייתי איתו. עם מקל, כזה מקל של כיסא חזק, נתנו לו מכות. אמר לי, את כל היד שברו לי. אני שאלתי שמה קרה, ואמרו, היה לו איזה, על משהו עם אחד השכנים, והלכו מכות, ובמקרה נשבר לו היד. מהיד התחיל הכל לרדת דאון-היל, הוא כבר לא יכול להופיע, הוא לא יכול כלום, הייתי מלווה אותו רק לחברה. לילה אחד עברנו על יד מקום שנקרא לס וגאס, קזינו. הלכתי לשחק והרווחנו איזה 400 מרק. אחרי זה אני הולך איתו, מטייל איתו קצת, הוא אומר לי, דישי, אני לא מרגיש טוב. אמרתי, מה קרה? הוא מתאר רגע אחת, הוציא כדור, שם מתחת הלשון. כנראה הכדור הזה פותח לו את העורקים, כבר לא עובד עליו. קראתי לשומר, נתתי לו $20, אמרתי לו, מהר תזמין אמבולנס, דחוף. הלכתי אותו לבית חולים, ישבתי, עזבתי אותו לרגע. אמרתי לו, אריס, תתעורר, תחשוב על דברים טובים, אל תחשוב על רע.
ישבתי איתו במיטה, אמרתי לו, אריס, הוא נתן לי את הארנק שלו, את הזהב, ואת הכל, הוא אומר, תשמור לי את זה. אמרתי לו, אריס, אתה יצא עוד כמה ימים, מה תדאג? הוא אומר לי, אני מרגיש כבר יותר טוב, ביום שלי אני אצא. נתתי להם טיפים שם. אחרי שהכנסתי אותו, דבר ראשון, הרופא אמר לי, תביא לי את כל התרופות שיש לו בבית. הלכתי לבית שלו, מה זה מזוודה כזאת עם תרופות? מה זה אולי? מאות אלפי כדורים יש לו שם. אמרתי, דוקטור, אני אדאג לך, אני אמצא כסף, יש לי חברים פה בהונגריה, אני אדאג לך, דוקטור, תציל אותו. תציל אותו, זה החבר שלי הכי טוב בעולם, זה אומן הכי גדול שיצא מישראל. בגלל שבאותו זמן, בישי ואני התחלנו קצת לא להיות החברים הכי טובים, אז בגלל זה הוא לקח את כל, הוא עשה כאילו אריס זה שלו, זאת אומרת הוא הוציא אותי מהתמונה. שבת בבוקר אני בא, אני רואה את המיטה הריקה. אמרתי, אולי הייתי בחדר. אמרתי, אולי העבירו אותו לחדר אחר, אני יודע מה, אמרתי, נאין. כי לא ראיתי שום דבר, המיטה מסודרת, שום דבר שלו איננו שם, אין כלום. הרופא ראה אותי, אומר לי, אני מצטער להגיד לך, חבר שלך נפטר. אני השתוללתי, אמרתי, ich möchte sehen. אמרתי לה, Sie sprechen Deutsch, ja? Ich werde sehen, wo ist mein Freund? Ich werde sehen, dass gestorben. הוא אומר לי, אתה לא יכול לראות את הגופה, רק ביום שני. אמרתי, אני אלך לברר אם אלה משמרה. ניסיתי להסביר להם, הם לא מבינים שום שפה חוץ מהונגרית. שהיה בן אדם ששכב במיטה הזאת והזאת, בקומה של האמרג'נסי. אז הוא אומר, כן, אנחנו לא שמענו, אבל שומרים האחרים אומרים שהם קיבלו $100, שמו לו כרית על הראש, חנקו אותו, אמרתי, זה יכול להיות דבר כזה. יום שני ראיתי את הגופה. הוא שכב בתוך ארון כזה, מעץ, פשוט. הוא נראה קצת אחרת, אבל בלי הפאה אני לא רגיל לראות אותו ככה. אף פעם הוא לא החליף פאה לידי. אף פעם לא ראיתי אותו. שם את הפאה או מוריד את הפאה, אבל הוא היה הולך לחדר השני והוא עושה את זה. הוא נראה לבן כזה, כולו, כאילו באמת חנקו אותו. כאילו זה לא מוות, זה לא פנים של אדם שמת, אדם שסבל. דקה לפני, כמה שעות לפני זה, אדם סבל. זה לא אותו הפנים של אריס, אמרתי, זה לא יכול להיות. אז לא הבנתי, אמרתי, יש פה אולי רצח. One day, I don't remember when, you know that your friend called you up. That Fanny, right? that she heard that our son died in Budapest. And I have all the connections in Budapest to find out which hospital, which doctor pronounced him dead. So happens, I know the doctor who pronounced him dead. And the doctor was also shady. You see, I spent 2.5 months every summer in Budapest. So I saw what's going on, and everything and everybody is corrupted. So everything was possible. I'm not sure how true it was that our son died. צלצלתי לפופי, תגידה, תראי מה שקרה, אריסן נפטר. וזה, אמרתי, מה? הוא נפטר? אתה מדבר ברצינות? אמרתי לה, מה זה אני מדבר ברצינות? הוא נפטר, פופי, הוא נפטר. אמרתי, הוא לפי הוויל, לפי הירושה, את הצבא, הוא ביקש שישרפו אותו.
אמרתי, מה? אמרתי, גברת נכבדה, כל הכבוד לו, אני אחראי אליו, אני לא שורף את הגופה של החבר שלי. תתני לי authorization שאת אומרת שבפירוש שהאריסן ביקש לפי הצבא לשרוף את הגופה וזה וזה, זה שלך לי. Gave me a phone call. She said, "Hello, Lina. This is your Aunt Poppy. Well, you have to go to Budapest because your uncle is dead." Wait a minute. This is not the right way to announce somebody's death, and much more of a relative, and much more of a close relative. So, Lina, you have to go to the Budapest to make the whole arrangements and to pick up the body here in New York. Of course, I said, yes. Tell me, what do I have to do? What has to be done? Poppy never called me again. Never ever called me again. I had a feeling inside me that Aris was not dead. I think a lot of people are saying. A lot of people had... They didn't know about a doctor like I knew, but a lot of people said that if my husband would die in another country, the wife would definitely, or the children, fly and bring the body back. Or look what happened, how it happened, not just wait for the ashes. בשעה 3 עמדתי מול המקום, אתה רואה את העשן שיוצא, ושנשרפים בגופות, כמו הסרטים האלה של הנאצים. אתה רואה את הגופות, את האש יוצאת, העשן של הגופה. ראיתי את העשן יוצא, אמרתי שעה 3, עכשיו הוא נשרף. מה זה בכי, מה זה בכי, מה זה בכי. הסתכלתי על עצמי, אמרתי לעצמי, איזה עולם זה, מה אני עושה עכשיו, נדב. כל הקאמבק, חזרה לישראל, הלך לעזאזל. כל החלומות נגוז, הלכו. לקחתי את הכוס ואני אסתכל ואני בכי. אני באופן אישי לא מאמין שאריס מת. לא מאמין שהוא נפטר, מה זאת אומרת? התקפת לב, שרפו את הגופה שלו, אין גופה, אין ראיות, מה זה כמו סרט של היצ'קוק. ברצינות, זה משהו לא נורמלי. חורף לפני שנה, אני בהמפטונס, נוסע עם הפיקאפ טראק שלי ומקשיב לתחנה, איך שאומרים בארץ, לוקלית, ואני שומע מוזיקה יוונית, קצב של 9 שמיניות, ובדרך כלל 9 שמיניות זה קצב של הרים, עתיק. אבל סאונד, האיכות של ההקלטה up to date, ואני שומע את הקול של אריסן. נשבע לך. עצרתי את הפיקאפ טראק בצד הדרך, והקשבתי. הטעות שלי זה שלא צלצלתי לתחנה, והייתי צריך לשאול אותם, מי זה שר. ואם הייתי מצלצל, היו אומרים אפילו שם אחר. אני לא חושב שאם לפי האמונה שבי לגבי אריסן, אם הוא חי והוא הקליט, הוא לא יופיע תחת אותו שם, על בטוח. אז התחנה לא הייתה נותנת לי את השם, אריסן. This next song is a very special dedication.
הרגשה, משמועות, שאולי הוא חי והוא פשוט נמצא באיזשהו מקום והוא לא רוצה ליצור קשר עם העולם. כמה שאני יודעת, באורתודוקסיה היוונית לא שורפים. הבחור לא, אני לא חושב שהוא מת. אני לא מאמינה שהוא מת. עוד פעם, זה לא שאני לא מאמינה. אני חושבת שהוא לא מת. Maybe he was involved in something and he had to disappear. I loved Ari. I loved him very much. כשהוא מת, לא חלמתי עליו. זה מכל הסיפורים כאילו, אם יש משהו שיכול להטיל לי ספק, זה עצם העובדה שאני לא מצליחה לחלום עליו. רק זה. אף פעם לא הצלחתי לגרום לו לבוא אליי בחלום. אולי אריס היה באמת כל הדברים שאמרו עליו. מוזיקאי גדול, מרגל, פטריוט ישראלי, מאהב אובססיבי, מכור לסמים. אולי הוא מת ואולי הוא חי על חוף של אי יווני. התעלומה של אריסן לא נגמרת, היא רק מתחילה שוב במילים. פעם היה ילד יווני עם גיטרה, שהיה לו חוזה עם המוזות, ואולי גם עם השטן. מים לא לגמתי, עיניים לא עצמתי, אוכל לא טעמתי, חלמתי וחלמתי, מול קרני השחר את לבבי הסחתי, אין אני מאז את לי סיגל. חמדתי סיגל סיגל, תמתי סיגל סיגל, אדונך אני סיגל, עבד לך אני סיגל, איך פתאום כל כך, רק אותך